נדנדות. יש אנשים שיש להם מקום לנדנדה בחיים, ויש אנשים שאין להם מקום, והם כל הזמן מחפשים איך להתנדנד. אז הלקוח שלי פגש אותי במקרה, בזמן שעשיתי דלת לאיש המערות, והוא אמר, וואו, יש פה כזאת נדנדה, ואני רוצה בדיוק אותו דבר. בדיוק הוא ראה אותי, בדיוק השם שלח לו את המספר הטלפון שלי, וסגר איתי את העבודה. אתם שואלים אותי מה הוא אוהב בנדנדה הזאת, אז אני יכול להגיד לכם בקצרה, הנדנדה הזאת לא נשברת, לא נהרסת ולא נדפקת, גם לאורך שנים, וזה מה שהוא אהב בה. קודם כל היא מכילה ונוחה בתנוחה שלה, כי היא רחבה וגם עמוקה, ואנשים יכולים ליהנות ממנה בקלות, כי היא מתנדנדת ללא הפרעות וללא צירים וללא קריק חוק שכל נדנדה עושה בעולם. ותשאלו אותי קצת על נדנדות, אני בדקתי כמה נדנדות, ויש הרבה כאלו מסין, זבל שעולה 1,000 שקל, ונשברות לך אחרי 1.5 שנה. אז זה בדיוק מה שהלקוח שלי לא רצה. הוא רצה ליהנות מנדנדה במשך כל החיים שלו על פני האדמה. וזו בדיוק הסיבה שהוא גם לא צבע את הנדנדה, אלא הוא רצה להשאיר אותה בצבע הטבעי שלה. במקרה כזה, ספרי גלבון בחיבורים עושה את העבודה למשך שנים ארוכות. החלק שבו מאוד מאוד נהניתי בעבודה הזאת, זה היה לפענח את הזוויות, לפענח את החוזק, בלי שאף אחד לימד אותי את זה. לא לימדו אותי בבית ספר איך לעשות נדנדות, לימדו אותי את הכללים הבסיסיים של המסגרות, וממש הכל בכוחות עצמי אני צריך ללמוד ולפענח ולהבין. אז עשיתי לי כמה טעויות, עשיתי לי כמה חשבונות, אבל בסוף תראו את השולחן מסור החדש שלי. בניתי לי שולחן מסור חדש סוף סוף, ושיניתי את הפוזיציה של השולחן העבודה שלי, כדי שיהיה לי יותר נוח, שאני אוכל לקבל יותר עבודות, ולהפיק תוצאות יותר מדויקות. אם מעניין אתכם להבין איך אני עובד, ואיך אני עושה את הפעולות שלי, ומעניין אתכם סוג סרטונים שונה ממה שאני עושה, אני רוצה שתגידו לי בתגובות, כי אני משתפר ממה שאתם אומרים לי. אם מעצבן אתכם לראות אותי עובד מהר, ואתם רוצים לראות אותי עובד לאט, תגידו לי, אלי, אתה יכול לעבוד יותר לאט בבקשה בסרטון, כי אני לא מבין מה אתה עושה. או אלי, יאללה, אתה יכול בבקשה לגזגז, אתה יותר מדי זמן נמרח על להראות לי איך אתה שם את העץ הזה ואת זה, ואני רק רוצה לראות צ'יק צ'ק איך הכל קורה, ופתאום יש נדנדה. קיצור, הבנתם את הפואנטה, אני רוצה שתהיו שותפים בתגובות, כי כל מילה שלכם בתגובה גורמת לי להבין עוד איך לעשות את זה יותר טוב. זהו, בעיקרון אין לי על מה לדבר עוד, אז אני אספר לכם איזה בדיחה. פעם ראיתי איזה שועל, ואז הוא רצה להיכנס לכרם, והוא ראה שם איזה ילד שעומד בכניסה לכרם, ומצלצל, והשועל אומר לו, וואלה, אולי אני אעזור לך לצלצל. הוא בא, צלצל במקומו, ואז הוא אומר, נו, מה אומרים למי שעוזר לך לצלצל בפעמון? אז אמר לו ילד, לא אומרים כלום, עכשיו בורחים. קיצור, לכו תתנדנדו לכם ותבינו את הבדיחה, אם לא הבנתם תחזרו לראות מההתחלה.